מה? אז מה הביאו? נורא נרתעתי מהחזות של אליהו, אני הכי כנה איתכם בעולם. אמרתי, יכול להיות שהוא באמת מטפל, מצליח, מאמן מטורף. אני לחזות הזאת לא מתחברת. איכשהו נרשמתי לקורס מאמנים, ואני יכולה להגיד לכם שזה הדבר הכי טוב שעשיתי לעצמי, לנשמה שלי, לחיים שלי, לסובבים אותי בעולם. כוח התודעה ומאליהו שירי פשוט עשה לי סדר בכל המידע ובכל החומרים שקיבלתי, ופתאום הצלחתי לעשות פריצות דרך. הוא מרצה מכונן, כריזמטי, שקשה לעמוד בקסמו. אדם כזה מכניס לך תוכן, מכניס לך אנרגיה, מכניס בך תקווה שאכן אתה יכול לממש את כל מה שהוא מלמד ומעביר. ואני חשתי את זה על בשרי בצורה המהותית ביותר. לקחתי את אחי. יש לי כלים מדהימים לגמגום. רוצה להפסיק לגמגם? באתי אליו עם כל הכלים. ממש אחד אחרי השני, פעם בשבוע, כמו שאליהו שירי הסבר לנו, ואחרי 1.5 חודשים אחי הפסיק לגמגם. פשוט נס. והחיים שלי השתנו מקצה לקצה. קיבלתי כלים להתמודד, איך לעבור בין מצבים. קיבלתי כלים איך להיות בעוצמתיות, איך להשפיע ולהוביל אחרים. והקורס של אליהו והתכנים הביאו לי את המתנה הכי גדולה. את היכולת להאמין בחיים. שלום חברים, שמי אליהו שירי. רוצה לומר לכם שבשבע שנים האחרונות אני עוסק בהכשרת מאמנים ומטפלים, רואים אנשים שרוצים לשפר את איכות החיים שלהם. מצחיק איך שזה התחיל. אחרי שאני אישית חוויתי שיפורים דרמטיים באיכות החיים שלי, התחלתי לפתח איזושהי אובססיה לחפש אנשים ולעזור להם לחוות את ההצלחה שלהם, לזרוק את הקביים הנפשיים שלהם. אז זה התחיל מחוגי בית קטנים. קבוצה קטנה של אנשים, אלה שקיבלו החלטה, החלו ליישם את אותם כלים, החלו ממש למחוק את החיוכים הציניים של הסובבים אותם. אפילו אני הופתעתי עם התוצאות. פתאום סדנאות גדולות יותר, עד שהגענו למצב, אנחנו עושים סדנאות ענק בכל רחבי הארץ. נדבר איתכם מדן ועד אילת, חילוניים וחרדים, נשים וגברים, מעקרת בית, עורך דין, רואה חשבון, סגן אלוף בחיל האוויר ועד אנשי מכירות. כולם הגיעו מתוך מטרה אחת, לקבל החלטה, לשפר את איכות החיים שלהם. אחרי החריש הארצי הכל כך גדול הזה, כשפגשנו במשך 4 שנים כ1,000 אנשים חדשים כל חודש בסדנאות הענק, התחלנו לעשות קורסי מאמנים ומטפלים ארוכים יותר, עמוקים יותר. ואז עלתה השאלה, האנשים חווים את הקורס הזה, מרגישים משהו טוב, מאירים את הענק שבפנים, מן הסתם ממליצים לבני המשפחה שלהם, לחברים, לקרובים, כך קורסים מתמלאים יותר ויותר. מה אני צריך לעשות? כדי שהתוכן המעצים הזה יגיע למאות אלפי אנשים. ואז עלה הרעיון ליצור מין מערכת השקיה טכנולוגית. שאתה תוכל, חברים, שאנחנו נוכל לשבת בבית שלנו, אם זה במקסיקו, בצרפת, בטבריה, לא משנה איפה. ומהבית שלנו, בנסיעה, בזמן ההליכה, לשמוע את כל תורת האימון והטיפול. יש לכם שליטה במיקום הגיאוגרפי שלכם, שליטה בזמן, אתם לומדים מהבית שלכם, מתי שאתם רוצים, בקצב שלכם, את כל תורת האימון והטיפול. חברת ביצועי C. הקמנו מערכת השקיה טכנולוגית, ששם יש את כל התכנים המזוקקים ביותר שאפשר למצוא לדעתי בכוכב הלכת הזה, מטמיעים את המידע כמו שצריך, וכך משבוע לשבוע לומדים עוד כלי, עוד תובנה פורצת דרך. מהיום שפתחנו את חברת ביצועי C, מ-day one, אלפי אנשים החלו להצטרף, להירשם למערכת, להתחבר לאותה מערכת השקיה טכנולוגית. כל שבוע הם מחכימים יותר ויותר. ארגז הכלים שלהם מתעשר. הם מתעשרים בסחורת מלכים, בחוכמה שהיא רלוונטית לפתרון בעיות והשגת יעדים. גם אתם תוכלו להתחבר למערכת הזו, להתחיל ללמוד את כל תורת האימון והטיפול מהמקום והזמן הנוחים לכם. אז איך כל הדבר המדהים הזה, כל המהפכה החברתית הזו של ממש, קשורה אל החיים שלך, אל החיים שלך באופן פרטי? אנחנו יכולים להזמין אתכם פשוט להצטרף אל תוך המערכת הזו, להתחיל לקבל החלטות ובחירות טובות ברמה היומיומית, ברמה השבועית, ולשפר את איכות החיים. החלטות כאלה צריך לקבל עכשיו, לא בעוד 10 שנים. כדי לעשות זאת, תוכלו לחזור אל האדם ששלח אליכם את הסרטון הזה. אני מאחל לכם חיים מלאי אמונות מעצימות בהצלחה.
זיהיתי איך באמת אני מצליחה להשפיע על אחרים. ואני יכול לומר לכם שההרגשה הזאת של ההצלחה שעוטפת אותי מלווה אותי בשנים האחרונות הרבה בזכות כוח התודעה. העוצמה האדירה של התכנים והכלים והמודלים היישומיים של אליהו שירי היא בעצם להניע לפעולה כל אדם. עם הכלים האלה אתה מגיע לאן שאתה מסמן כשאתה מסמן.